מירת קריאת שמה, שעה למיטה, קודם השינה. בגמרא, מסכת ברכות, דף ד', על הפסוק, דווקא בלעם הרשע, ראש כל השטנים, ידע מעלת עם ישראל, וידע מעלת קריאת שמה. הן עם כלבי יקום, וכארי יתנשא, לא ישכב עד יאכל טרף, ודם חללים ישתה. ככה אמר בלעם הרשע. עם כלבי יקום זה בבוקר, וכארי יתנשא זה בערב. לא ישכב לישון עד יאכל טרף. מי אלה המזיקים, תכף נראה, אלה כל המחבלים למיניהם, והמשחיתים שנבראו מהאדם, ודם חללים ישתה, זה על ידי קריאת שמע שעל המיטה. אמר רבי יהושע בן לוי, נעים הדברים למי שאמרם, יהושע בן לוי נכנס חי לגן עדן. אמר, אף על פי שקרא אדם קריאת שמע בערב, זאת אומרת, אנחנו אומרים בערבית, תפילת ערבית וקריאת שמע, או אפילו מתפלל קודם, מוקדם, ואחרי זה אמר קריאת שמע בעונתה, כוונה כשהגיע הזמן צאת הכוכבים, אמר קריאת שמע, אז קיים מצוות עשה של קריאת שמע דאורייתא, חוזר וקוראה על מיטתו בלילה. לאו דווקא על המיטה. האמת, גם אם רוצה, למשל, בחדר שינה, יש שם מתלבשים או ילדים, או יש שם חושך, הוא רוצה לקרוא את זה מתוך ספר, בפרט ברכת המפיל, יש בה מעלה גדולה, אז יכול לקרוא את זה במטבח, בחדר, באחד החדרים, אחד המקומות, יושב, עומד, יותר טוב אם יושב, אבל הוא גם אם עומד יכול, פחד שירדם, פעמים עייף מאוד, אם יושב ירדם. שנאמר, יגזו ואל תחטאו, אמרו בלבבכם ועל משכבכם. הוא דורש עוד פסוק. ריגזו ואל תחטאו. מה זה ריגזו? אמרה הגמרא לעולם, ריגז אדם יצר הטוב על יצר הרע. נצחו מוטב. ואם לאו יקרא קריאת שמע. נצחו מוטב. ואם לאו יעסוק בתורה. נצחו מוטב. ואם לאו יזכור לו יום המיטה. שנאמר, גזו ואל תחטאו. תרגיז את יצר הרע ואל תחטא. אמרו בלבבכם, זה קריאת שמע. ועל משכבכם. אז זה דברי תורה, שוכבך ובקומך, ודומוס, אלה יזכור לו יום המיטה. אז אם כן, ראינו כאן, ירזו לבכם, הוא דורש כעת פירוש אחר. זו בלבכם, אמרו בלבכם, ועל משכבכם. אמרו בלבכם, זה קריאת שמע שאומרים בערב. והיו הדברים האלה שאנוכי מצוויך היום, על לבביך. אז, ושנתם בניך, שתחלב אתך, שוכבך ובקומך. אתה קורא, קריאת שמע אחת ערבית, קריאת שמע אחת שחרית, שחרית, זה דאורייתא. ועל משכבכם, הכוונה, תחזור ותאמר את זה בשעה שאתה הולך לישון, תחזור ותאמר. עכשיו, כמה, מה זה קריאת שמע? זה להרבה שואלים. צריך לקרוא את כל הפרשות, שלוש פרשות, צריך לקרוא פרשה אחת, מספיק פסוק ראשון, תכף תראה שהאמת כולם צודקים, רק תלוי למי, ותלוי מתי היה. הרמב״ם, עליו השלום, כותב מצווה פרשה ראשונה. כלומר, זה חובה. כלומר, כל הפרשה הראשונה, עד וכתתם ממזות ותיחר בשעריך, דפקה מנה, ילדים קטנים וכדומה, אנחנו נשנן להם, שהם יכולים כבר לומר, משננים להם, כמו יש הרבה אמהות יקרות, ואמהות יהודיות טובות, שהם כל לילה לפני השינה קוראות עם הילדים יחד, כעד שמה, מבטיחים להם פרסים וסיפור, איזה שיר ערס גם לילד הקטן, קוראים, כולם קוראים ביחד, על חושתם מזוד ותיחה ובשעריך. ככה רמב״ם כותב, זה האמת גם בזמנם היה כך נהוג. גם רבנו יעקב על התורים כותב את זה להלכה, שחובה לקרוא פרשה ראשונה. יש כתבו, רבנו חננאל הביא, גם פרשה שנייה והיה עם שמוע. פרשה ראשונה היא קבלת עול מלכות שמיים, פרשה שנייה קבלת עול מצוות. והיה עם שמוע תשמע עול מצוותיי, גם זה צריך לקרוא. כך כתב רבנו חננאל, שהמנהג לקרוא את שתיהם. רבנו הראש, אגב זה אביו של בעל התורים, כותב די בפסוק ראשון ועוד איזה פסוקים של שמירה, כמו שהיו נוהגים לומר, השם, ברוך השם ביום, ברוך השם בלילה, עד היום המנהג האשכנזים לא אומרם, יש גם בחוץ לארץ, יש להם, תראה, בערבית, תוספת, אחרי שאנחנו אומרים שומר עמו ישראל לעד, לערבית עצמה, אומרים עוד ברכה אחת ארוכה. ויש שם גם כן כל הפסוקים. כל הפסוקים האלה מאיפה באו? זה מדברי הראש, דברי הטור. הטור העתיק את זה להלכה. גם מרן השולחן ערוך הביא את זה בהלכה.
מרן השולחן ערוך מה כתב? כתב, תקרא את הפסוקים, את כמו הראש. די בקריאת פסוק ראשון, האמת פסוק ראשון הכוונה, אם ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד. זאת אומרת, שירה לישראל, וברוך שם, ועוד פסוקים של שמירה. זה מעיקר הדין. זה מעיקר הדין. והביא גמרא בברכות, דף סמך, שככה כך סוברת. שיאמר פסוק ראשון שמע ישראל, אם ברוך שם, נפקא מינה, כשאדם לא יכול, או לפעמים אדם צבא בחייל במשמרת, או איש צבא ביטחון, או מה תגיד לרופא בבית חולים שהוא מטפל בחולים, או אחות בחדר מיון, ותכף נראה, גם אם אדם לא הולך לישון, צריך לאומרו. אז לפחות פסוק ראשון, עם איזה פסוקים של שמירה, תוך כדי המלאכה, תוך כדי העבודה, פסוק ראשון צריך להפסיק הכל, אסור לעשות שום מלאכה. גם אם אדם הולך ברחוב, והגיע הזמן קריאת שמע שעל המיטה יעבור, יעצור רגע אחת, יאמר את הפסוק הראשון, אחר כך יכול להמשיך. יש אמנם אומרים שיעצור גם פסוק השחר, ואהבת את השם אלוהיך, על וכל מאודיך, עד והיו הדברים האלה. זה עדיף, אם הוא יכול, יעמוד, יאמר את שתיהם, וכך יעשה. אבל, בא רבנו ירוחם עליו השלום, והיה גם אחד מהראשונים, וכתב שצריך לומר כל השלוש פרשות. אז הנה, אתה רואה כמה דעות. סברת הראש, ואיתו מרן השולחן ערוך, שדי בפסוק ראשון. סברת הרמב״ם, פרשה ראשונה. גם הרמב״ם צובר פסוק ראשון, סליחה. הרמב״ם גם צובר פסוק ראשון. סברת הרמב״ם, פרשה ראשונה. ורבינו חננאל כך סובר. אחר כך, יש לנו רבנו ירוחם אומר, כיוון שהגמרא אמרה, שבקריאת שמע יש רמה תיבות, 245. ובאדם יש לו באיבריו, בגופו, 248. וצריך להשלים לרמח, ואכן החזן חוזר השם אלוהיכם אמת, כדי להוציא אותנו מידי חובה. אומר רבנו ירוחם, גם בלילה אתה צריך שמירה. אתה הולך לישון, והנשמה מסתלקת. זה הוא סובר כמו הזוהר. הזוהר אומר, למה אסור לאכול בבוקר לפני התפילה? אני צריך להזהיר את העם. יש כאלה חושבים בשבת, נהיה מותר, ואחר כך שם צרות, באים צועקים, תחליף לי את השם, תחליף את השכל שלך, תחליף. לא את השם, הולך לתעודת זהות, משרד הפנים, יש עיצומים כל הזמן. גם כשהם עובדים יש עיצומים. זה בן קורות, זה לא ייפסק. זה עד שבוע המשיח ככה יהיה לנו. אז מה אתה הולך להחליף את השם? השם שלך השם? תחליף את השכל שלך. הוא אוכל בשבת בבוקר קם, אוכל מכל העוגות, עוגת שייש, עוגת בלטה, עוגת קוגל, עוגת בשר גם, ועוגת חלב, ועוגת זה, וקפה, וקוקה קולה, וכל מיני המשקעות, ממלא כרסום מעדנים, הוא עושה ככה עם השיניים, נקל בלשון, וזה, אתה רואה אותו ברחוב, הוא עושה ככה, ואם יש לו גם קצת שקדים בכיס, עוד מכניס, ופיסטוק שמי, ואחר כך הולך להתפלל, אדון עולם, אשר מלך על המלך, ולעלק על התפילה הזאת, איזה תפילה, לא עליכם. ועליו הפסוק צועק, ואותי שלחת אחרי גביך, והגמרא אמרה, אחר גאיך, אחר שנתגאה זה, בא להתפלל. הזוהר אומר, חמור מאוד, שאדם ישן, נשמה מסתלקת ממנו. שטן בא, רק רואה נשמה איננה, בא. כמו חתול, שתשאיר רגע אחד בשר בחוץ, תראה כבר יבוא ביש משמור, מה זה האדם? גוש בשר. אדם להבד דמה, אפר, דם מרה, איך אמרה הגמרא? מה זה האדם? אז הוא בא הסתרה הרה ושורה עליו. בבוקר קם, צריך ליטול ידיים, פני שטומאה יש עליו. מה נשאר? עכשיו הדם שלו, אחור, כמה שעות ישן, השטן שם היה, שם, שרה עליו. לא תאכלו על הדם, לא תנחשו ולא תעוננו. אסור, זה מי שאוכל, מנחש. מה זה מנחש? נותן דם לנחש. מעביר לו ישר דם, אנטיביוטיקה, דם, כל מיני ויטמינים לנחש. הנחש הזה שברמלה, נחש בעזה, כל הנחשים שיש לנו, נפרנס אותם על ידי החטאים שלו. אז זה מה... יש אלה שמסכנים, לא יודעים תורה, מסכנים לא חוטאים, אבל אנחנו שומרים תורה, אנחנו נעשה צחוק מהתורה, מעבודת השם. אז הוא אומר, אני לא מיושבת דעתי עליי. יש לך דעת בכלל? איך ביום כיפור מיושבת דעתך עליך?
הוא אומר, הוא רוצה לשטוף את הפה, רוצה, זה בסדר, לשטוף את הפה בשבת מותר, יום תענית אסור. ואם הוא יושב את דעתי עליי, ואיך בני אלה שלום כיפור אתה צועק, אל נורא עלילה? איפה יש לך פתאום כוח? הכל זה שקר. זה עניין של מחפשים להם היתרים. אז קריאת שמע צריך, אומר רבנו ירוחם, בלילה אתה הולך לישון. השטן שם בו. אתמול סיפרנו לכם רבי אלימלך, רבי זושה אחיו, רבי אלימלך עליו השלום, מסופר עליו, ידוע. פעם אחת, השינה תקפה אותו, היה עייף מאוד. נרדם. ראו להעיר אותו, ולא יכולים. וגם לא העיזו להעיר אותו בכוח. בא אחיו רבי זושה, אמר, אני אעיר אותו. איך אתה יודע? תשאל, תעיר אותו. אמר, אבל תראו איך אני אעיר אותו. עמד ליד המזוזה, הוציא אותה ממקומה, תכף רבי אלימלך התעורר. ומה העניין? אמר רבי אלימלך לפני שהולך לישון, שם ידו על המזוזה ומבקש מהקדוש ברוך הוא שישמור אותו. ועומד המלאך ליד המזוזה ושומר אותו. כשאני הסרתי את המזוזה, פסלתי את המקום שהיא נמצאת, אין לו שומר, מיד קם. בידך הפקיד רוחי הולך לישון, לא סתם, היהודי שהולך לישון זה עושה עבודת השם. לא כמו חס ושלום בהמה, הולך וישן. קורא, ברכת המפיל, קורא, קריאת שמע שעל המיטה. זאת אומרת רבנו ירוחם, אתה צריך לקרוא רמח תיבות שישמור אותך. אז אתה צריך לקרוא את כל הקריאת שמע. אם כן, תקרא כל השלוש פרשיות. אבל עוד פעם, בילדים לא צריך כל זה. לא צריך להחמיר עליהם כל כך. זקנים כמה יכולים לקרוא. מספיק פרשה ראשונה, מספיק פסוק ראשון, מה שיקראו גם טוב. אבל שגדלו כבר, הגיעו לגיל חינוך, תקרא איזה גיל להם שיקראו את הכל. בפרט מגיל 9 ומעלה, ודאי צריך לקרוא הכל. ואם יכול כבר מגיל 6, שים לב עליו. למה? יש בה רמח תיבות, אומר רבנו ירוחם, וצריך לקרוא את הכל. מה הטעם? שאנחנו תקנו עם קריאת שמע? פשוט, בגמרא ראינו. זה לא קבלה רק. הרבה אנחנו חושבים שזה על פי הקבלה, יש לגבי טיפשים. ושכל מנהג קריאת שמע זה כאילו זה קבלה, זוהר, לא. גמרא מפורשת. גמרא מסכת ברכות דף ה. גמרא אומרת, עוד פסוק, תראה כבר כמה פסוקים דרשו על זה. יש לנו עד כעת שתי פסוקים. פסוק אחד, אמרנו, רגזו ואל תחטאו, אמרו בלבבכם, ועל משכבכם דומו סלע. אכן עם כלבי יקום וכארי יתנסה, לא ישכב עד אוכל טרף. זה מהתורה, זה מהתהילים. עכשיו יש עוד פסוק שלישי הגמרא מביאה, שאנחנו אומרים אותו חקירת שמע. רוממות אל מגרונם וחרב פיפיות בידם. הגמרא אומרת, קולו קורא קריאת שמע על מיטתו, אוחז חרב של שתי פיות והורג את המזיקים. זה מפורש. כן צריך לקרוא עוד פעם, בא רש"י ואמר, קריאת שמע בעונתה. יש חיוב, למה פירוש עונתה? נסביר קצת את ההלכה הזאת. יש הרבה שואלים, מותר להתפלל ערבית, פלא גם מנחה. מותר ומותר. כך נהגו בכל תקופת הראשונים, וגם כל רבני אשכנז נהגו בזה. ראש וראשון, מרי איסרלן, בעל תרומת הדשן. והוא עליו השלום, כותב, שכך היינו נוהגים באירופה, לקרוא את כל יום תפילת ערבית וקריאת שמע, בעוד השמש על הארץ. ובפרט בערב שבת, והיינו הולכים, פללים ערבית מוקדם, הולכים לבית ועושים סעודה, וחוזרים אחרי הסעודה ומתכנסים בבית הכנסת, כי בשביל שזה הנשים והילדים הולכו לנוח, גם שישי עובדים קשה. עכשיו צריכים לנוח, חוזרים אחרי הסעודה והולכים לבית הכנסת, ולומדים ועדיין השמש זורחת. זה אחרי הסעודה כבר, ליל שבת. ולמה? באירופה, וגם בחלק מארצות רוסיה, השקיעה מאוד מאוחרת, בפרט בקיץ. עד היום בצרפת ידוע, שמה, אני לא יודע איך יש אנשים חיים, נורמליים, שמה, ב-11, 12 בלילה, אצלנו, אז שוקעת החמה. ואז זה קשה מאוד. יש הרב פיינשטיין, עליו השלום, נשאל באמריקה הצפונית, גם כן יש את הבעיה הזאת, נשאל, אמר להם, מותר ללכת לישון, פללו ערבית מוצאי שבת, שבת עדיין, אור. פללים ערבית של חול, אבל לא עושים מלאכה. ואומרים, אתה חוננתנו. מסיימים ולא עושים כלום, ואין, אסור לאכול, אסור שום דבר. והולכים לישון. וקמים בבוקר, לשנות בוקר, ואז עושים הבדלה. היום, לילה, והלילה, יום, עולם הפוך, זה אמריקה, אם ריקה. אמרה, הם מה יעשו? אמרה, לפי הלכה זה מותר.
רב מצלה של שבת בערב שבת. והגמרא אומרת, רב מצלה של מוצאי שבת בשבת. מה פירוש? רב, ראש חכמי בבל היה. היה מתפלל תפילת ערבית של ליל שבת ביום שישי בערב, שעדיין השמש זורחת. קיבל אל צור שבת, צור שבת גמור. וכן, מוצאי שבת, מתפלל ערבית מוקדם, אבל לא עושים מלאכה, אסור, עד שיצאת הכוכבים. וגם הבדלה אי אפשר לעשות. איזה המבדלים כל זה יכול לעשה? אז יש אומרים שיעשה הבדלה בלי נר, מועיל. נפקא מינה לא יבוא ולא יהיה, לא יבוא ולא יהיה. אדם שמת לא מת, אז הוא עונן. בשבת, אין דין עונן. הוא מתפלל רגיל. מוצאי שבת, רק נהיה צאת הכוכבים, 20 דקות אחר השקיעה, כבר חל עליו דין עונן. הוא לא יכול להתפלל ערבית, הוא לא יכול לעשות הבדלה, הוא יכול לעשות כלום. מה יעשה? אחד כזה, שלא יבוא ולא יהיה, מת לא מת בשבת, הוא נודע לו ביום שבת שהמת מת לו, ועדיין לא נקבר, יש לו להקדים סעודה שלישית, ומיד אחריה יעמוד עמידה שמתפלל תפילת ערבית כולה יחיד, יסיים אותה ויעשה הבדלה על הכוס, בלי ברכת מאורי האש, יעשה הבדלה, ואחר כך נהיה לילה, הוא אסור כבר לברך, אסור להתפלל, אסור כלום עד שיקבור את מתו. אסור כלום. ואז יהיה מותר לו לשתות. אחרת אסור לאכול ולשתות. מה יעשה עם ההבדלה? אסור, אם רוצה לאכול ולשתות, צריך לעשות הבדלה. הבדלה אסור לו לעשות, הוא עונן בר מינן. אז לכן זה ככה יעשה העצה טובה, יקדים תפילת ערבית קודם, וככה יצא את החובה. כי עד שמה הוא פטור. אחרי שיקבור את מתו, אם קובע מתו מוצאי שבת, ודאי כדאי לא להנין את המת. מצווה. ולאו דווקא בירושלים, בכל ארץ ישראל. אבל תלין, יש מצווה שלא תלין. יקבור את מתו, אחרי שיקבור את מתו, יכול לקרוא כעד שמה. זה נחלמי, יכול ככה לעשות. עכשיו נחזור לענייננו, אז ערבית, אפשר להתפלל מצד הדין. כל גדולי ישראל, ראשי עליו השלום, כך כותב, שהיו, שם מסרת ברכות דף ה', שהיו נוהגים להתפלל ערבית מבעוד יום, וגם אומרים את הקריאת שמה. גם רבנו יונה כך כותב, כך היה מנהג בצרפת. הרמב"ן כותב אותו דבר. רבנו תם, הכי מחמיר, בזמן יציאת השבת, הוא כותב שככה היינו נוהגים להתפלל ערבית מבעוד יום, עדיין קודם השקיעה. ואחר כך, כשהייתה, היו יוצאים שלושה כוכבים, מתי שיוצא אז שם, אז היו אומרים, קריאת שמע בעונתה. זה נקרא קריאת שמע בעונתה, כוונה בשוכבך ובקומך. זה יקרה קריאת שמע בעונתה. עכשיו, חזור לעניינינו, תוספות, וגם רבנו תם, וגם הראש, שלושתם כותבים, שצריך לקרוא קריאת שמע על המיטה, משום מזיקים. זה הטעם, צריך לקרוא קריאת שמע משום מזיקים. וכן כתב גם הריבה, אברהם גם גאון, כולם היו ראשונים, והגאונים, צריך לכן אמר. רבנו יונה כותב, למעשה, יש לנו שלוש קריאת שמה אנחנו אומרים כל הערב. ככה הוא כותב. אחד, היו מתפללים ערבית מוקדם, עדיין השמש זורחת. אבל זמן פלג המנחה, לא בכל שעה שהוא רוצה להתפלל ערבית, התפלל. שעה וחומש בשעות זמניות קודם השקיעה. אז היו מתפללים לפני השקיעה, אז זה אומר את הקריאת שמה, בשביל שיתפלל לעמוד כמו שירושלמי אומר. למה? אז למה אומר קריאת שמע? תגיד רק תפילת העמידה. אומר לו, כדי שיעמוד להתפלל מתוך דברי תורה. אי אפשר לבוא ולהגיד עמידה, שמצוותי תפתח. אז בשביל מה? בשחרית יש לנו שם יוצר, ולפני כן כל הפסוקי דזמרה. במנחה יש לנו אמירת לפחות, פתאום הקטורת וכל הסדר, ואשר יש בביתך. מערבית מה תעשה? אז תאמר, קריאת שמע עם ברכותיה, אפילו שעדיין יום. פעם שנייה אומר רבנו יונה, אנחנו נוהגים לומר בשעה שיוצאים הכוכבים קריאת שמע שנייה, קריאת שמע שלישית כשהולכים לישון. אנחנו סופר רבנו יונה שלוש קריאות שמע. מי? לא הבנתי מה אתה רוצה עכשיו. עונן לא עליכם. נו. יום, יום וחצי, מי? את העונן לא קברו?
מה אמריקה? מה זה צריך לקבור אותו רגע קודם? עובר לב, מה קרה לך? זה לא שומר מצוות, זה שקרן, לא דתי זה. זה לא דתי, מי שמשאיר את המת, כל שעה עובר בלב. מה זה, איך הוא עושה דבר כזה? מבזה אותו. על מה, איך מותר להביא אותו מחוץ לארץ? איזה מצווה יש? מזיקים, הורגים אותו, מערכי חבלה מביא, עוסקים לו צרות. מה קרה לך? פתח זוהר, זוהר החרמות, מה כתוב שם? ותבואו ותמאו את ארצי ונחלתי, שמתם לתועבה. אומר מי שעושה, כן לא יקום תחיית המתים, כך אומר רבי שמעון בר יוחאי. יש מדרש תנחומן, זה גם כן. לא, לא פשוט. חזור לענייננו. עכשיו, שם אנחנו מדברים כעת על אנשים שהולכים לישון, לא שהולכים למות, תעשה טובה. מה אתה עושה לי כעת? אתה מפחיד את האנשים, השאלות שלך. די. אז אם כן יוצא איפה שצריך לומר את הקריאת שמע לפני השינה בשביל המזיקים, כך יוצא. עכשיו בא רבנו הארי עליו השלום וכתב, תדע שצריך לומר קריאת שמע שעל המיטה. צריך לומר אותה קודם חצות. בן הולך לישון, בן לא הולך לישון. קודם חצות. נכון להיום, תמיד צריך לעקוב אחרי הלוח. חצות לילה זה 11:40. אז לפני זה אדם צריך כבר לקרוא קריאת שמע שעל המיטה. מה הטעם? שהנשמה של האדם עולה בלילה ויורדת. נשמה של האדם עולה בלילה ויורדת בבוקר שהוא קם. ועולה נותנת דין לחשבון על כל מה שעשה במשך כל היממה. שנאמר, ואיוב אמר, וביד כל אדם יחתום, כמו לפני המיטה ברינן, מראים לו את כל מה שעשה כל חייו, והוא חותם, כך כל יממה, מראים לו כל מה שעשה כל היממה, כל דקה, כל שנייה, מה עשה, מה דיבר, מה חשב, ביטל תורה, מה, כל מה שעשה, השם רחם עלינו. חותם, ואז יורד את הנשמה, אפילו הוא ער. הוא ער, הוא נוהג ברכב, באמצע הכביש נמצא. נשמה שלא מסתלקת, היא שנייה אחת וחוזרת. זה לא לוקח זמן, שנייה. הוא מביא ראיות מהזוהר הקדוש. כותב רבנו הארי, תדע שחסידים הראשונים, בזמן הגמרא, היו אומרים רק פסוק ראשון. זאת אומרת, מה שהרמב״ם כתב, פרשה ראשונה זה עוד חסידות. אבל הראש, מה שכתב, זה ככה הלכה. שדי היה באמירת פסוק שמה ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד, כדי שהנשמה תעלה ותיפטר מהדין ותרד למטה חזרה. אבל בימינו, אנחנו דורות חלשים, כותב רבנו הארי, הלוואי נאמר כל הסדר כולו של רמ"ח תיבות, כדי שנצא ידי חובה, שהנשמה תוכל להיפטר מהדין, כך הוא אומר, ואומר לכן זר האדם, בכל דרך איך הדעהו, והוא אשר אורחותיך. כיוון שהאדם מרכבה, השכינה הקדושה, ורמח עבריו, הם מרכבה לרמח מצוות עשה, שהם רמח תעשה, וששה לא תעשה. כיוון שזה כך, לכן יזהר האדם, לומר קריאת שמע, קודם השינה כולה. וכדי להשלים רמח תיבות, הרי אנחנו אין ברכת שמע, אומר רבנו הארי, תגיד אל מלך נאמן. כך כתב בתחילת דבריו. בסוף דבריו חזר, ויש לו דרוש ארוך על קריאת שמע שעל המיטה, כתב ואמר, איך שתרצה תעשה. או תאמר בתחילה אל מלך נאמן, כך האמת גם האשכנזים נוהגים, או תאמר בסוף, אתה יכול לכפול ביחיד, השם אלוהיכם אמת. הרי שתאמר את כל הפסוק, לא צריך לומר אמת פעמיים. אני אדוני אלוהיכם, אשר הוצאתי אתכם מארץ מצרים, להיות לכם אלוהים, אני אדוני אלוהיכם, השם אלוהיכם אמת, חוזר. אבל אומר השם, א' ד' נוניות. וככה, יש לך 248 תיבות, או יאמר בהתחלה, אם איך נאמן. ואז יכוון, שלוש מילים יש פה, כדי להשלים את הרמח. כך כותב רבנו הארי, ככה מנהג. בזה שווים גם אשכנזים, גם הספרדים, במנהג הזה. כתב רבנו אחר כך סדר הקריאה, הוא צריך וחיוב מינימלי. זה לא חסידות לפי רבנו הארי, זה חיוב.
על איזו חסדים בכבוד, על ממש כבותם, ברמות הביגונם, חפי בבן אדם. הנה מיטתו של שלמה יאמר אותה שלוש פעמים. בכל פעם יש 20 תיבות. חוזר על זה שלוש, נהיה 60, 60 גיבורים סביב לה. ואז בורא לו 60 מלאכים ששומרים את מיטתו. אחר כך צריך לחזור ולומר, יברך השם ישמרך. שים לב, יש פה שלוש סדרות. למה? אנחנו עולים שלוש עולמות. בהתחלה יש שומרים שהם שייכים מעולם העשייה. אחר כך עוד שומרים שייכים לעולם היצירה. אחר כך עוד 60 שומרים לעולם הבריאה. ואז הנשמה שלך עולה לאצילות. אתה יודע מה זה? כל לילה. תבין מה זה נשמה יהודית שהולך לישון, מה יהודי עושה. אז אומר, לכן צריך להגיד, הנה מיטתו של שלמה לשלוש פעמים. אחר כך אומר, יברך השם וישמרך, יש בה 60 אותיות. ההוא יש בה 60 תיבות, 60 מילים. כאן יברך השם וישמרך, ברכה אדוני וישמרך. ירד מהפדם אליך וחונך. סעד מהפדם אליך ושמחה שלום. 15 מילים, ויש בהם סך הכל 60 אותיות. כנגד זה נבראים 60 מלאכים. זה כנגד עולם היצירה. כך יאמר יושב בסתר עליון, בלי ועינועם. יושב בסתר עליון, בסתר שדאי תונן, עד כי אתה, אדוני, מחסי. חצי פסוק מפסיק, שזה אתנח. כך כתב הרב פעלים. אין בזה משום פסוק דלה פסקי משה. קיים עלן, כל פסוק שמשה רבנו לא עשה לו סוף פסוק, אין לה פסקי למלא, אסור לנו להפסיק שם. חוץ אם יש שם אתנח או זקף קטון, כך מביא רבנו יוסף חיים בספרו רב פעלים, תשובה, וזה מותר שם להפסיק, וכאן יש צורך בדבר. הועיל ונפיק מפרומי דה רבנו הארי, שרבנו הארי העיד על זה, שצריך לומר את היושב בסתר, 60 תיבות, זה כבר העולם הבריאה, אתה עולה מצל שדאי התלונן, שם כבר למעלה. אחרי שגמרת, תעמוד, ותגיד, כאן צריך לעמוד, תגיד וידוי, תהרהר, בתשובה, על כל מעשיך שעשית כל ימיך, כל ימיך. וזו סגולה שאדם מתחפר לו עמותיו. יש הבטחה מרבי שמעון בר יוחאי, רבותיי, זה לא צחוק, רבי שמעון בר יוחאי חותם. אומר רבי שמעון בר יוחאי שאני מבטיח, מי שבערב יעשה חשבון נפש על מה שעשה משך היום והתחרט על מעשיו הלא טובים, מעשיו של כל ימיו, יש בידו לכפר את כל עוונותיו שעשה. ומה אתה רוצה יותר מזה? מצילים אותך מגיהנם, מכל מיני איסורים, כל מיני עונשים, כמו יום כיפור. גם לפני חצות, יפה, כל זה לפני חצות. צריך לפני חצות, לכן נתחיל 10 דקות קודם, 5 דקות. כי עד שמה מקסימום, מינימום יותר נכון, לוקח 2 דקות. אחרי זה, שאר הפסוקים האלה, כל זה. עכשיו ענה, ענה, לא סתם יבוא יאמר ענה, פחות ירהר תשובה קצת. כי זה האמת נהיה מכני, כי כל יום אנחנו אומרים את זה, פרט שאומר את זה בשחרית, אומר את זה במנחה, שצריך לומר את זה קודם השינה, יאמר אותו כמו שצריך. רבנו יוסף חיים, תיקן, כך סיפר לי מור אבי, היה במנהג בגדד, תיקן להם שהיו אומרים, אחרי ערבית עלינו לשבח, כל הציבור היו אומרים ענה. גם מפני שהולכים הביתה, יש כאלה שוכחים, או נרדמים, לא שמים לב. היו אומרים וידוי. והיה אומר לחזן שיוריד דמעות, יגיד את זה ככה בכל בכי, יעורר אותם קצת תשובה, כולם מעררים תשובה, הולכים נקיים וצחים וברים, מעלה גדולה. אז הוא אומר וידוי, ואז אומר רבנו הארי, נמחלים עוונותיך, ואחר כך הוא אומר, תעשה עוד. תחשוב שכאילו אתה עומד לפני בדין של מעלה, ודנים אותך חס ושלום, חוץ ממכם, בסקילה. ואתה מקבל עליך כאילו נסקלת בבדין של מעלה. וימחל לך כל העוונות שעשית, שחייב להם סקילה. אחר כך תחשוב שריפה. אחר כך תחשוב הרג, אחר כך תחשוב חנק. כמו שאנחנו אומרים ביום כיפור. חטאים שאנחנו חייבים עליהם 4 מיטות בדין. סקילה, שריפה, הרג וחנק. והם סקילה, אותיות משם הוויה, ואלף משם עדנות, מתחברים יחד. שריפה, אותה משם הוויה, ודלת משם עדנות. אחר כך הרג, אותוו משם הוויה, ואות נון משם עדנות. חנק, זה המיטה הרביעית, אותה, אחרונה משם הוויה, ואותיות משם עדנות. מתחברים יחד, והכל נתקן, והקדוש ברוך הוא מוחל כל עוונותיך. חזר על זה גם בספר פרי עץ חיים, למערם פפירש, ואיזה גם רבנו יעקב צמח, זה כיסו של רבי חיים ויטל, בספרו נגיד ומצווה, הביא את זה הרב חידה עליו השלום, בספרו מורה באצבע, את כל הסדר הזה של קריאת שמע שאמרנו, והביא את זה הגאון הבן איש חי, עכשיו לא נגמר, תגיד אנא בכוח, אנא בכוח, 7 פסוקים, תכף בין כל פסוק, כנגד לילה אחת, משבעת לילות השבוע,
שגמרת שבתנו כל שמוע צעקתנו ויודעת אלמות, אל תאמר ברוך שם, אלא תחזור אחורה. איזה לילה? הלילה? הלילה שני בלילה. אז ליל שלישי כבר התחיל. נא גיבור, תאמר אותו שלוש פעמים. מה הסוד שלו? רבנו ארי גילה לנו. שלוש פעמים תאמר. פסוק הזה, כל פסוק יש בו זוג, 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 שלוש זוגות. כנגד, בשתיים יחסי פניו, בשתיים יחסי רגליו, ובשתיים יעופף. צריך שהנשמה שלך תעלה למעלה, מיד רק היא עולה. באים כל המזיקים שנבראו מהחטאים של האדם, מתחילים לזנב בה, להקוד בה, לרדוף אחריה. איך היא תשמור את עצמה? עכשיו פה אתה קורא, אתה קורא, אבל כשהיא פורחת בשמיים, ברקיע, יבואו כל המזיקים שם. אז מה עושה? אומר את זה, והם לא יכולים עליך. נא גיבור. שתיים, יחסי פניו, יחסים פניה של הנשמה, שלא יראו את האור שלה. דורשי ייחודיך. זה שתיים, יחסי רגליו, רגליה של הנשמה. כבבת שומרם, זה בשתיים יעופף. זה רק בעולם העשייה, זה אחד. זה הפעם שנייה, עולם היצירה. פעם שלישית, עולם הבריאה, שלוש פעמים, תאמר, ברוך, שם כבר, אותו, ואפילו בליל שבת, צריך לומר את זה, ומגיע לפסוק האחרון, כופל אותו, שבעתנו קבל, שניים, יחסי פניו, שמע צעקתנו, שתיים יחסי רגליו, יודע תעלומות, שתיים יעופף. אז צריך לדעת באיזה לילה הוא נמצא, אחרי שאומר הנבכוח, יכפול את הפסוק ששייך לאותה לילה. עכשיו, הלילה הולך אחר היום שיבוא אחריו, לא היום שהיה היום, שאומרים ליל שישי, קוראים ליל שבת, קוראים לו ליל שישי, שגעון זה. או בלילה שבין שישי לשבת, איזה בן? אצלם יש בן, הכל לבן לבן לבן. אין זמן שהוא לא ברשותו של הקדוש ברוך הוא. זה או שבת או יום שישי, זה לא יכול להיות. אז זה ליל שבת, הכוונה ליל שבת, אחרי שפללנו שולת ערבית של שבת, ועשינו סעודת שבת, מה שבתנו קבל, מוצאי שבת, מתחיל עוד פעם, ענה בכוח. וככה עושה כל לילה. וזה כל לילות השנה, לפי דברי רבנו ארי, אפילו ליל פסח, שהוא ליל שימורים, יש לאומרו, אפילו שאין בו מזיקים, שהגמרא אומרת ביום מסכת פסחים, לילה המשומר הוא בא מן המזיקים, וכל זאת, הנשמה צריכה לעלות למעלה, מי יודע אם לא עשה איזה חטאים, הוא לא יודע, עשה איזה פשעים או עוונות, צריכה לתקן, יאמר אותו, וכן בליל הכיפורים, בכל לילות השנה, בלי יוצא מן הכלל. כן. כן, כבודו. לא שמעתי את מה? אתה לא הקשבת, אני ראיתי שלא הקשבת. בסוף, וזה יוצא מזה כל מיני שמות הקודש. ואם לא בא לו שינה, אומר רבנו ארי גם יאמר, דוד מלך ישראל חי וקיים כמה פעמים עד שירדם. למה דוד היה? שישן רק שיטין נשמה, לא יכולים להזיק לו. לא יכולים עליו. שלמה המלך, מה זה 60 גיבורים סביב? להגמרה אומרת, קודם שחטא לא היה מפחד משום דבר בעולם. השמדי היה אצלו בבית, לא פחד ממנו. הביא אותו והתגבר עליו. אחרי שחטא שלמה, נשא את בת פרעה וחטא, ונתרד ממלכותו שלוש שנים, סכן, היה מסתובב כמו אני, והיה מסתובב על פתחים, ואומר, אני כהלת, אני מלך שלמה, יצוחקים עליו, חושבים שזה איזה אחד, לא עליכם, משוגע של הכפר, הגיע, והיה יושב אוכל, והיה ככה, וסבל, עד שנודע, אחרי שלוש שנים, כמו שהגמרא הביאה בסנהדרין, שנודע שזה השמדה יושב במקומו, ואיך ידעו? כי אמרו לנשים שהלכו לראו בלילה שהולך לישון, חולץ את הנעליים, איזה רגליים יש לו. ואמרו שהוא לא חולץ את הנעליים, עד שפעם חלצו את הנעליים וראו לו רגליים של תרנגולת, כזה משולש, שלוש אצבעות, רגליים של תרנגולת, ואז ידעו, זה השמדה. ואז החזירו את שלמה המלך, לקח את הטבעת, הוא לקח את הטבעת ממנו, ואז מלך במקומו. ולמה שלוש שנים נענש? נגד שלוש עבירות. רק לא הרבה לו נשים, וכסף וזהב, לא הרבה לו, ולא הרבה לו סוסים. הוא אמר, למה? פני יתות לבבו, פני רישום מצרים, מה אני לא יתות לבבי? והכל בהפך היה. שלוש, והוא שילם פה בעולם הזה. אשרי האדם שמשלם בעולם הזה, והולך לשם הנקי.
אז זכה פה, ואחר כך על הזה, אז הנה, הנה מיטתו. אחרי שחטא, היה לו פחד. כל לילה לא היה ישן, עד שהיו 60 גיבורים סביב מיטתו, עם חרבות ורמחים, שומרים עליו. זה הנה מיטתו של שלמה, 60 גיבורים סביב לה. מגיבורי ישראל, כולם אחוז החרב, לומדי מלחמה, איש חרבו על ירחו, מפחד בלילות, ככה היה. כל לילה נכנס לו פחד. היה הרב שלמה אליעזר אלפנדרי, היה הרב בירושלים. סבא שלו, רבי חיים אלפנדרי, הסברנו לכם. היו לו 60 תלמידים. 60 תלמידים, כל תלמיד למד מסכת אחת. יש לנו בגמרא 36 מסכתות, זה של גמרא. אבל במשניות הם 60. 90 מסכתות. לכן הרב חידה כותב, למה שמו גאון? למי קוראים גאון? היום גאון, מי שיודע, יש קוראים, מי שעושה דולרים, קוראים לו גאון. גאון מחשבים, גאון פריצות, גאון כלא 6, גאון כלא 9, גאון, השם ירחם עלינו, גאון גמטריה 60, בקיא ב-60 מסכתות, בקיא בכל 6 סדרי משנה, יקרא גאון. אז היה רב חיים אלפנדרי, עליו השלום, 60 תלמידים, והיה להם הספרים, היה בקושטה, זה לפני 250 שנה, עוד קצת לפני הרב חידה, 300 שנה בערך, 250-300 שנה. קושטה הייתה אז העיר הבירה של טורקיה, קונסטנטין. והיא הייתה חצויה בנהר של טורקיה, מלאה מים, מדינה משופעת במים. אז יש שם הנהר, חוצה את העיר, שליש נמצא בצד הזה של הנהר, שני שליש בצד הזה. השליש שבצד השני, שם כל השכונות העניות, האנשים היותר, שכונות ככה עממיות, שיכון עובדים. והשני שליש, שם קריית הממשלה ואחוז השלטונות וכל הסוסייטי והמי ומי וכו'. אז בקיצור, הרב עליו השלום, הוא היה הישיבה שלו וביתו באזור של מרכז העסקים יותר. וחלק מתלמידיו, חלק גדול מהם בשכונה טעוני, ידע, נודע לו מהשמיים שפטירתו צריכה להתרחש בליל פסח. מה יעשה? אמר לתלמידיו ומגיד להם, הצטערו. ואם הם לא יהיו בשעת הפטירה, גם יפסידו וגם הוא יפסיד. הוא רוצה שתלמידיו, זכות גדולה יש לאדם, ככותב רב מעבר יבוק, שבניו או תלמידיו לידו בשעת פטירתו. אז הוא רגוע ושמח, הולך מהעולם במנוחה גדולה. אז הוא אמר,